ריאליטי? בכל תוכנית אנחנו מפגישים אתכם עם 3 גיבורים מהחיים. לכל אחד מהם יש סיפור אישי מרתק, הם לא מכירים זה את זה, אבל יש להם גורל אחד משותף. והפעם, 3 שברגע אחד בחרו פשוט להפוך את החיים. אדם וקסלר בחר לצנוח על גבול הלבנון, אבל נחת בשטח החיזבאללה. יוסי בוארון בחר לנסוע על אופנוע כבד ללא רישיון וכמעט נהרג. ואורן דבוסקין, כבד שמיעה שהחליט להתקין שתל בראשו רק כדי לשמוע את חברתו, עונה להצעת הנישואין. אני, אורן דבוסקין, כדי לשמוע את בת זוגתי עונה להצעת נישואין שלי, השתלתי שתל לשמיעה. בגיל ההתבגרות התגלתה אצלי לקות שמיעה בינונית. עד אז גדלתי כאדם שומע, ולא הבנתי למה אני נכשל בלימודים. הייתה לי תווית של אסטרונאוט, ודי התחלתי להאמין בזה גם. אבל יום אחד פשוט ניגשתי לאמא שלי, אמרתי לה, יש לי צלצולים באוזניים, צפצופים באוזניים. אני לא אשכח את הפנים של הרופא אף אוזן גרון שלנו, כשהוא ראה את הגרף של השמיעה על הפרצוף של אתה צריך מכשירי שמיעה. ובגיל ההתבגרות זה היה משהו מאוד לא פשוט לשים משהו בתוך האוזניים, אבל החלטתי לעשות את זה. הייתי צריך לעשות סוויץ' בראש, שיש לי לקות שמיעה, וזה לקח הרבה אומץ באותו גיל. סיימתי את כיתה י"א אז רק עם ציון נכשל אחד, שהיה באמת באשמתי, ואני כל החיים חלמתי להיות טייס. אמרתי, טוב, אני לא אהיה טייס, אבל לפחות אני אהיה לוחם. והגעתי למבחנים של לשכת גיוס, וקיבלתי פרופיל 31, שזה היה הפרופיל הכי נמוך בכלל לגיוס. למזלי הצלחתי לעשות טירונות, אבל שנה אחרי שהייתי בצבא, אמרו לי, חבר, אנחנו משחררים אותך. הרגשתי שהקרקע נשמטת לי מתחת לרגליים, ואמרתי, לא, אני לא מוכן. התחלתי בסדרה של ערעורים, בקשות, ועדות, ולמזלי הרב הצלחתי לחזור לצבא בתור מתנדב. השמיעה שלי המשיכה להידרדר, התחילו להתנתק הקשרים החברתיים שהיו לי בתיכון. השמיעה שלי כבר לא הספיקה כדי לתקשר עם האנשים ולהסתדר. פתאום הרגשתי צורך מאוד חזק ליצור קשר עם עוד אנשים לקויי שמיעה. היה לי מזל מאוד גדול שאיתי ביחידה שירת עוד בחור כבד שמיעה, ובאמת הלכנו למסיבה של ארגון בשם שמע. הרגשתי שמצאתי את המקום שלי, זה היה תקופה של אופוריה. נתתי הרצאות בפני הורים לילדים לקויי שמיעה, תראו אותי, חייל אז בצבא, אפשר לחיות חיים רגילים. התחלתי לאט לאט למצוא את האיזון. אמרתי, אוקיי, עכשיו מה עם החלום של קורס קצינים? התגייסתי לקורס שהוא מיוחד לאנשים עם כושר מוגבל. קורס של 5 שבועות, מאוד מאוד מיוני, מאוד אינטנסיבי. עשיתי שם הכל כדי להצטיין. הייתי מעורב בכל הפעילויות, דיברתי בלי הרף, ואחרי 4 שבועות מתוך 5 הדיחו אותי על מוטיבציית יתר. ואז תפסתי את עצמי שכנראה, כמו אז, בתיכון, שכל כך הייתי מתאמץ להיות עם כולם, כנראה שעשיתי יותר מדי, שלא הייתה לי מספיק מודעות לגבי הלקות שמיעה שלי. כדי להתקבל חזרה, אני בהתחלה ערערתי לוועדה, וערערתי לבערך כל קצין שקשור לכוח אדם, ואז כנראה הבינו איפשהו שהבחור רציני, נתנו לי להתקבל לקורס, ועברתי את הקורס בהצלחה, כמעט סיימתי חניך במופת. לקראת סוף השירות הצבאי, ועד שלמעשה התחלתי בלימודים אקדמיים, התחלתי לשמוע על הנושא של השתל שבלול. אז זה היה פרוצדורה יחסית חדשנית, והתחלתי לעבוד בחברה שאני עובד בה היום, ושם כבר זה היה משבר. הייתי צריך לעשות שיחות טלפון או לנהל ישיבות, ואחרי יום עבודה
הייתי יורד למטה לחנייה, לאוטו, ומתחיל לבכות. אז התחלתי לבדוק יותר את העניין הזה של מה זה שתל שבלול. באותה תקופה הכרתי את ארוסתי, והיה לנו קשה מאוד בגלל הנושא של השמיעה. אמרתי, כשאני מציע לה נישואין, אני רוצה להיות מסוגל לשמוע אותה. עברתי את הניתוח, וחלק חיצוני עם מעבד שנראה כמו מכשיר שמיעה. החלק הזה, בחוץ יש לו מיקרופונים עם מחשב וטבעת שמשדרת. שצלקת, שבעצם פתחו את האור והשתילו שם צ'יפ שמחובר עם אלקטרודה לעצב שמיעה. מי שראה את הסרט מייטריקס זה בדיוק אותו דבר. אני בעצם עכשיו שומע עם פולסים חשמליים שהמוח שלי חושב שזה שמיעה. היו לי כמה שבועות של החלמה, והדליקו את הדבר הזה, ופשוט לא הבנתי שום דבר. רק כשהגעתי הביתה ביום אחרי שהדליקו לי את זה, פתאום שמעתי את עדי נושמת. אחרי בערך חודשיים, אחרי כמה כיוונונים, יצאתי החוצה, אמרתי, רגע, משהו פה מוזר. אני מצליח להבין אנשים מדברים. ויום למחרת הגעתי לחדר אוכל בעבודה, וקלטתי שאני מצליח לעקוב אחרי השיחה, ובשנייה אחת כמו מישהו שלא רואה ושם משקפיים, שהכל התפזר, אני יצאתי החוצה מהחדר אוכל ופשוט התחלתי לבכות. הפעם סוף סוף מאושר. הצעתי לעדי נישואין ושמעתי את התשובה, זה היה כן, אני מקווה. אני היום נהנה שוב מהחיים. הרגשתי קודם לכן שהיו לי ערקים על הרגליים, והיום, בזכות השתל, אני מרגיש שוב חופשי. החלום הגדול שלי, להיות מסוגל להראות לעוד אנשים שאין מה להתבייש בלקות, ושאפשר להיות שווים בחברה.